בסרטון הקודם ראינו איך אנחנו גורמים לתמונה לצוף בתוך תוכן של הדף והטקסט מסתדר לפי היישור שקבענו. אני רוצה להראות לכם בסרטון הזה מה קורה כשאנחנו שוברים שורות בתוך טקסט שהוא צמוד לתמונה. בואו נסתכל, אני פתחתי כאן קובץ שנקרא breaklines.html בתוך תיקיית התרגולים. אנחנו רואים את הקובץ שלנו מופיע ויזואלית בתוך הדפדפן ואני קצת אקצר אותו ברוחב כדי שנוכל לראות איך הטקסט גולש מעבר לגרובה של התמונה בערך משהו כזה אוקיי okay. אנחנו מעוניינים לעשות שבירת שורה בין המילה נהנינו למשפט החדש שמתחיל במילה בנוסף על מנת לעשות זאת אנחנו הולכים לתוך הקובץ html שלנו ומכיוון שאנחנו עובדים בעברית אז אני מזכיר לכם שאנחנו צריכים לעשות תצוגה של כתיבה מימין לשמאל באמצעות קיצור דרך Alt-Ctrl-R ואני הולך לייצר תגיד שנקראת BR. BR, למדנו בשיעורים הקודמים, היא תגיד ברייק, כלומר שוברת שורה. אני עומד ברווח שבין המילה בני למילה בנוסף עושה רווח וכותב את התגיד BR רווח סלש וסוגר את התגית כמו שדיברנו בעבר br היא תגית שהיא ללא סגירה כי היא מייצרת פקודה חד פעמית בואו נשמור את הקובץ נעבור לתצוגה של שמאל לימין ונעשה שמירה ונרענן את התף שימו לב ברגע שאני עושה את זה אנחנו לא רואים שום שינוי כי גם פה אנחנו רואים שאחרי נינינו יש לנו שורה חדשה בנוסף אבל מה קורה כשאנחנו רוצים שה br ישבור לא רק שורה בתוך הטקסט הרגיל, אלא פשוט יגרום למצב שבו בנוסף יתחיל מתחת לתמונה. על מנת לעשות את זה, אנחנו צריכים ללכת לתגיד ב-R ולייצר למאפיין שנקרא clear. אז אני לוחץ על רווח אחרי ה-R, כותב clear שווה וגרשיים. עכשיו בתוך הגרשיים אני יכול לכתוב לו או right או left או all, כלומר שני הצדדים. כמו שראינו מקודם במאפיין של התמונה, היינו יכולים לעשות אליין רייט או לפט. קליר זה פשוט מבטל את הטק שמסתדר לפי התמונה הצפה. אז לכן אני אגיד לו במקרה הזה אול, למרות שהייתי יכול לכתוב לו גם רייט, right, אז זה גם היה מסתדר. בואו נעשה אול, ונשמור את הקובץ, ונרענן. שימו לב, איך שאני עושה את זה, הוא לוקח את המילה בנוסף ומוריד אותה מתחת לתמונה.